קדם למה זה יהיה... עוד שנה הבאה. תראי, סבא עכשיו קורא ברכה. אנחנו נוהגים לעשות סיבוב עם הזה. וואו. וואי, איזה כיף. ביבי לא יצא. ביבי לא יצא ממצרים, הלך מעליה. בני חורים. ביבי לא יצאנו. מה סבא עושה? ביבי לא יצאנו ממצרים, הלך מעליה בני חורים. ביבי לא יצאנו ממצרים, ביבי לא יצאנו ממצרים, הלך ביבי לא יצאנו ממצרים, הלך מעליה בני חורים. עכשיו אני הצלחת עוד לא? לא, הוא מצלם וידאו, יאללה, סע. ביבי לא יצאנו ממצרים, הלך מעליה בני חורים. עכשיו אבא. איי. עכשיו אבא? אני אגיע לך בסוף. ביבי לא יצאנו ממצרים, הלך מעליה בני... אבא, תשאירי גם. ביבי לא יצאנו ממצרים, הלך מעליה בני חורים. ביבי לא יצא. רוצה גם עלימה? מצרים. מעליה בני חורים. משה לעשות סיבוב. משה, ככה לעשות סיבוב. עכשיו אתה